זה מפריע, ואז הוא אומר, לא, אני מבין אותך יותר, כי את מנוקזת. פרעת קשב. פרננדה. כן. מה נשמע? הכל בסדר. איך היה הסדנה עכשיו? היה ממש מעניין, מאוד מאוד מעניין. וקיבלנו מלא מידע, ולדעת איך השוק באמת עובד, איך לארגן את עצמנו לעבודה, ואיך לצאת עם יותר אומץ וכלים, ואיך להיכנס. הוא נתן לנו כל הפרטים באמת פתוחים של מי. מזכורות, אני חופרת. אני יכולה לבין. שוב, כן. שוב, אני מאבדת. חיה, אסף. אסף, וואי, הוא מהמם. הוא מאוד מקצועית, והוא מדבר, הוא מסביר הכל בסבלנות. אני נוגעת במיקרופון. אני יודעת כמה זה מפריע, סורי. תפסיק לזוז, אני אומרת, אני צריכה משהו נראה לי, אני זזה. תפסיק לזוז, יאללה. מה לקחת מהסדנה? מה לעבוד? למדתי איך לעבוד מסודר, איך להתחיל, איך... העריכה נשארת כעריכה, לא צריך להוסיף כל מיני אפקטים רק כדי לחתוך ולהעיף, ועדיין זה עריכה עם חשיבות, עם רגש, ואיך לערוך מסודר, ו... איפה המילים? עברית, עברית הולך לי, באמת, באמצע משפטים. זה טוב שיש עריכה. נתן, איך לעבוד? גם לסדר, ואז אפשר לעבוד יותר מהר, ואיך לעבוד מבחינת קצב ועם הסאונד, איך לעבוד להתמודד, שלא ירגישו את הקטם, שיהיה הכי טבעי וספונטני, ועדיין נותן כאילו הרגשות שהוא יותר מצלמות וקצב ועניין, זה באמת, הוא מסביר מאוד טוב וסבלוני, ובאמת שיתף כל הכלים שלו, איך להשיג עבודות, איך לחייב עבודות, מה חשוב. שעובדים מול לקוחות וזוג חתן וקלה עם כל הדרישות שלו ואיך לא להסתבך עם זה, כי זה באמת, זה יכול לצאת. תוציא שני משפטים נורמליים מזה, בבקשה.